כן, מי רוצה להגיד משהו? נהיה קר. אל תבואו. מזל שנשארתם בבית. נשמו לי הפתמות. בואי נה, אל תחלוט לנו את זה. לא, זה בגלל שארז לא היה מוכן ו... מה, וקיבלתי רק עם חולצה דקה ועוד... אה, ארז, לא הבאת המייל, מה? הבאתי, הוא נשאר על המיטה. אז זה נקרא לא הבאתי. הוצאתי אותו מהתיק. ארז, תגיד. לא. הבאתי זה אומר שהוא היה פה. הבאתי אותו ברוחו. כל אחד יגיד משהו, מה? אבי, רואים רק שיניים ועיניים, מה זה? כן? עכשיו? או, יותר טוב. אתה חייך. אותי לא רואים בכלל. דוד, אל תסנבר אותנו. מה זה? אל תסנבר אותנו. זה נורא אמין. אני לא יודע מה אני עושה פה, אבל אני נהנה. כן, רגע, עוד. זה כיף. ניר, עכשיו סובב את המצלמה. וואה, לא רואה כלום, אבל. כן, מה... תכוון עליך את המצלמה. לא רואים אותך, אתה חייך. תשווק את הטיול הבא. אוקיי, כן. מה עם הטיול? איך נראה לך היום? טעים. טעים? כן. אוקיי, עוד מעט יהיה טעים, נכון. נהיה כמו אוף. ודאג', יש לך משהו? מה? אני מריח בעיקר אותם. אתם מפסידים, אנשים. חבל. חבל שארדו אותך. את זה אנחנו נאכל עוד מעט. אינשאללה. רגע, מה יש באש? על האש. דוד, מה בתפריט? יש לנו עופות, רבע עוף. יש תפוחי אדמה מטובלים ברוטב הבית. יש טחינה, חצילים, חצילים בטחינה. טחינה וחצילים. סלט. טירס. סלט עם טחינה. סלט עם טחינה. סלט בלי טחינה. ויין, הכי חשוב. יש דאבו. ודאבו, כן. יש דאבו אורגינל, יש דאבו לא אורגינל. יש פיצות.